פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תצא שנת תשע"ה, היא הפרשה השנייה שקוראים במהלך חודש אלול. הזכרנו בשבת שבוע שעבר שבכל פרשה שקוראים במהלך חודש אלול יש קשר להכנה לקראת הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה. ובשבוע שעבר הזכרנו את דברי חז"ל על הפסוק שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, שכל אדם צריך לקחת למנות שופט ושוטר על עצמו, כמו שאומרים חז"ל, אם יש דין למטה אין דין למעלה. רבותינו ובראשם הכלי יקר, כשהם עומדים על הפסוק הראשון בפרשה, אומרים רבותינו שהפסוק הזה רומז למלחמת היצר. כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. ההערה הראשונה שמאיר בעל הכלי יקר, למה התורה פותחת ביחיד ועוברת לרבים וחוזרת ליחיד? כי תצא יחיד על אויביך רבים ונתנו יחיד. שואל בעל הכלי יקר, למה התורה לא אומרת כי תצאו למלחמה על אויביכם ונתנם השם אלוקיכם בידכם? למה התורה פותחת ביחיד כי תצא וחוזרת בחזרה לאויביך רבים ולאחר מכן ונתנו בלשון יחיד? אומר הכלי יקר, אין ספק שהפרשה הזאת רומזת למלחמת היצר הרע, ולכן המלחמה כנגד היצר הרע הוא מלחמה ביחיד, כל אחד ואחד עם היצרים שלו, כל אחד ואחד עם התשוקות שלו. אבל היצר הרע הוא לא יחיד, הוא אויב יחיד, הוא אויב מספר אחת, אבל יש לו הרבה צורות, כמו שאומרת הגמרא במסכת סוכה, שבע שמות יש לו יצר הרע. ולכן אומרת התורה כי תצא למלחמה על אויביך. אם תחליט לצאת למלחמה כנגד האויב, תזכה לעזר שמיים ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. אבל אתה צריך לדעת דבר אחד, יש כאן שני כללים שהתורה אומרת לנו. הכלל הראשון הוא שאדם צריך לצאת למלחמה, אין אפשרות לאדם לשבת מן הצד ולא לעשות כלום, הוא חייב לצאת למלחמה. ולכן כי תצא למלחמה על אויביך, הדבר ראשון לצאת למלחמה. וידוע מה שהחפץ חיים זכותו תגן עלינו אמר על פסוק בפרשה, לא תראה את חמור אחיך או את ציות או את שורו נופלים בדרך והתעלמת מהם, הקם תקים אמו. אומר רש"י במקום, אמו אם בעליו, אבל אם הלך הבעלים וישב לו ואמר הועיל ועליך המצווה, אם רצית לטעון טען, פטור. מתי הבן אדם חייב לעזור לשני? אם הוא בא ומשתתף איתו ביחד, עזוב תעזוב אמו. אם זה בא ונעשה ביחד, אז אתה מחויב לעזור לו. אבל אם בעל החמור יושב לו מן הצד ולא עושה כלום, אם הוא לא עושה כלום, אתה פטור מלסייע לו. כך גם במלחמת היצר. אומרת התורה כי תצא למלחמה על אויביך. אם תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך, אתה תזכה לעזר שמיים. למה? כי יצאת למלחמה. אבל אם תשב לך מן הצד ולא תעשה כלום ותגיד ריבונו של עולם, אתה תלחם כנגד היצר הרע, התשובה לא תזכה לעזר שמיים. הדבר ראשון צריך לדעת, לצאת למלחמה, זה דבר ראשון. הדבר השני שעלינו לדעת, שאנחנו הולכים להתמודד כנגד אויב, שלא תחשוב שהיצר הרע הוא חבר שלך, אף על פי שהוא נותן לך תמיד עצות חבריות מאוד. אתה רוצה לקום מוקדם לתפילה, הוא אומר לך עזוב, הגוף שלך חלש, תישן עוד שעתיים, הוא נראה לך ידיד מאוד טוב, אבל תדע לך שהוא לא הידיד שלך, הוא האויב שלך, והוא האויב מספר אחד של האדם. ולכן
אומרת התורה, כי תצא למלחמה, דבר ראשון תדע, לצאת למלחמה, ותדע שזו מלחמה, ותדע דבר נוסף, שהוא אויב שלך. אם תדע את שני הדברים האלה, תצליח במלחמה, תזכה לעזר שמיים, התורה מבטיחה לך, ונתנו השם אלוקיך בידיך, תזכה לעזר שמיים מיוחד, כמו שאומר רבנו יונה בשערי תשובה, ספר שכל אחד בטח קרא אותו כבר בחודש אלול, בטח פעם אחת, אומר רבנו יונה בשערי תשובה, ויעזור השם לשווים, כאשר אין יד טבעה משגת, ויחדש בקרבם רוח טהרה, להשיג מעלת אהבתו שנאמר, ושבת עד השם אלוקיך. ידוע מה שכותב בעל חובת הלבבות בשער ייחוד המעשה, שפעם פגש חסיד אחד, פגש אנשים ששבו מן המלחמה, עטורי תהילה וניצחון עם שלל רב. אמר להם אותו חסיד, שבתם מן המלחמה הקטנה, תתכוננו, התעתדו לקראת המלחמה הגדולה. אמרו לו, מהי המלחמה הגדולה, על מה אתה מדבר? אמר להם, היא מלחמת היצר הרע וחייליו. אתם הולכים להתכונן למלחמה הגדולה. ממשיך רבינו בחיי, שם בחובת הלבבות. ומן התימה אחי, כי כל אויב שיש לך, כשתנצח אותו פעם אחת, או פעמיים, או שלוש, לא יעלה בדעתו לצאת לקרבות נוספים. אם הוא רואה כל מלחמה שהוא יוצא, אתה מכה אותו שוק על הערך, אז הוא גמר. הוא לא נלחם איתך. למה? כי הוא יודע את יתרון כוחך על כוחו, והוא מפסיק לנסות. אבל היצר הרע אינו כן. היצר הרע לא מתייאש, אלא אפילו ניצחת אותו 100 פעמים, אינו מזניח אותך ולא מזלזל בקטנה שבקטנות. זאת אומרת, אפילו 100 פעמים הוא חוזר, הוא לא מזלזל. ולכן אומרים חז"ל, יצר הרע דומה לזבוב. למה הוא דומה לזבוב? זבוב כבר 500 פעם כמעט הרקת אותו. אתה מכוון, טק, רוצה, ובדיוק בשנייה האחרונה הוא בורח. ואתה מנסה כל פעם מחדש, ואומר, וואלה, איזה זריז הבחור הזה. בורח. הוא יודע שאתה רוצה להרוג אותו, והוא לא מתייאש. פעם הוא בא אליך מפה, ופעם הוא בא אליך מפה. אומרים, היצר רע, דומה לזבוב, לא מתייאש, יוצא לי מלחמה. אומרים לנו חז"ל, אתה צריך לדעת שלצאת למלחמה זו מלחמה. וזו מלחמה שמתנהלת בכל החזיתות. אין רגע אחד שהוא מניח לך, אבל תדע את שני הכללים האלה, אתה תצליח. א' כל, שתדע שהוא אויב ולא אוהב, והדבר השני, תצא למלחמה. אם תצא למלחמה הזאת, מבטיח לך הקדוש ברוך הוא, ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית השוויון. אנחנו היום בסייעתא דשמיא רוצים לעמוד על מצווה אחת בפרשה. כידוע לכולם, בפרשה הזו יש את הריבוי מצוות הכי גדול בכל התורה כולה. יש בפרשה הזאת 74 מצוות. המצווה היא מניין המצוות הכי גדול שישנו. וידוע לכולם שכבר רמזו לזה רמז בעניין של עד. עין ד' זה 74. יש עין גדולה בשמה ויש ד' גדולה באחד. אז זה עין ד', אז כמו קריאת שמע זה עדות שאנחנו מעידים שהקדוש ברוך הוא השם אלוקינו השם אחד, כך בפרשה הזאת יש 74 מצוות. המצווה הפרשה שמכינה אותנו לקראת ראש השנה עם ריבוי מצוות, כדי שיהיה לנו בחינה של מצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. המצווה שבחרתי לעסוק בה היא מצווה האחרונה בפרשה. המצווה האחרונה בפרשה זו מצווה שעוסקת בעניין מחיית עמלק. זו המצווה. נו, כל אחד שואל, לא מצאת לך משהו אחר במה להתעסק שבועיים לפני ראש השנה, רק מחיית עמלק? זה לא פורים עכשיו, אז מה פתאום בחרתי במחיית עמלק? שאלה טובה, שאלה טובה מאוד. אבל מה? יצר הרע, כן, זה נכון, אבל אנחנו רוצים ללכת קצת יותר עמוק מהיצר הרע ונחבר אותו לראש השנה בעזרת השם. מה הקשר בין ראש השנה לבין עניין עמלק? אז רק נביא נקודה אחת כדי לא להשאיר את הציבור במתח, אבל זה לא עיקר הדברים, זה רק פשוט להציב נושא. והנושא שאנחנו רוצים להציב זה גמרא במסכת ברכות בדף נ"ח. לך השם הממלכה, אומרים חז"ל, זו מלחמת עמלק. לך השם הממלכה, זה מלחמת עמלק. פירוש שעניין מלחמת עמלק
כשאתה נלחם בעמלק, אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך. אנחנו בעזרת השם רוצים להבין מה העניין מלחמת עמלק, ומה באמצעות מלחמת עמלק אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך. כי הרי בעזרת השם, כבר לא נותרו לנו אפילו שלושה שבועות עד ראש השנה, וכל אחד ואחד שהולך להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך, צריך לדעת בדיוק כיצד זה המלכה, ולמה עניין לך השם הממלכה זה מחיית עמלק. אז בואו נתחיל בעזרת השם שלב אחרי שלב. בראש ובראשונה, מצוות מחיית עמלק מופיעה כאן בפרשה. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך ויזנה בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוקים, והיה בהניח השם אלוקיך לך מכל אויביך מסביב, בארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה לרשתה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. אני זוכר שפעם ראיתי בכתבי החתם סופר, אבל לא הצלחתי למצוא את זה, רק היום נזכרתי בזה, וניסיתי עכשיו לחפש את זה, לא הצלחתי. החתם סופר אומר שבשנה כמו השנה, שהיא שנה מעוברת, אני מקווה על שנת תשע"ו הבא עלינו לטובה, צריך לכוון בקריאת התורה של פרשת כי תצא על חובת מחיית עמלק, כמו שאנחנו אוסרים בשבת הסמוכה לפורים. למה? מה קרה? למה אנחנו בכל שנה ושנה מקיימים את המצווה? יש? אתה רואה? יופי. לא, אז ראיתי את זה שם. כתוב, אנחנו חוזרים בכל שנה ושנה על מצוות מחיית עמלק. למה? משום שכתוב בתורה לא תשכח. כמה שיעור הוא של שכחה? כתוב בחז"ל שיעור של שכחה הוא שנה, כמו שמצאנו שאחרי שנה המת נשכח מן הלב. והיות והשנה היא שנה מעוברת, אז יש לנו 13 חודשים מזכירה לזכירה. אנחנו לא יכולים לקיים לא תשכח. אומר החתם סופר, כאשר חלה שנה מעוברת, לכן הוא אומר, צריך לכוון בקריאת התורה של שבת זו מצוות מחיית עמלק. הנה חתם סופר, הביא לנו תלמיד חכם, חתם סופר בשאלות ותשובות. טוב, מה שנוגע אלינו בסייעתא דשמיא, מצוות מחיית עמלק, מה? למה אין דלת? זה משנה לשנה. 13 חודש מתחיל מפורים שנה שעברה. משבת זכור שקראת מחיית עמלק עד שנה הבאה. שנה הבאה בי"ד אדר א' תחלוף שנה מקריאת התורה הקודמת. ואז עבר לך כבר י"ב חודש, אתה צריך עוד חודש אחד עד שתקרא אותו, ואחרי שנה כבר אין לו תשכח. אלה דברי החתם סופר. טוב, מה שנוגע אלינו בסייעתא דשמיא, מצוות מחיית עמלק זוהי מצווה שמתפרסת על פני שלוש מצוות במונה המצוות. החינוך מונה את מצוות מחיית עמלק לשלוש מצוות. האחד, לא תשכח במחשבה. השני, לזכור אותו בפה. והשלישי, למחות את עמלק מתחת השמיים. יש כאן שלוש מצוות, וכך מונה החינוך. מתוך תרי"ג מצוות, שלוש מצוות קשורות לעמלק. אחד, איסור השכחה, לא תשכח. השנייה, זה מניין, זה זכירה שלו בפה. והשלישית, מחייתו של עמלק מתחת השמיים, שזה בעזרת השם יהיה כשיבוא משיח צדקנו במהרה. אז אנחנו בכל יום, לאחר תפילת שחרית, למי שאומר את הזכירות לאחר התפילה, אז יש שש זכירות לאשכנזים ועשר זכירות לבני עדות המזרח. אחד מהם זה זכור את אשר עשה לך עמלק. בפרשה שלנו יש גם זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. גם זה מופיע בפרשה. שני זכירות מתוך הזכירות, אחד מהם זה זכירת מעשה עמלק. מי שרוצה לדעת למה זה מחולק לשלוש מצוות, אז יש ספר שנקרא בני יששכר. בספר הזה, במאמרים שלו על שבת זכור, הוא מעריך מאוד לבאר למה זה מתפרס על פני שלוש מצוות. מי שרצה יעיין שם בפנים, עד שבת זכור בשנה הבאה בעזרת השם, כל אחד ואחד יכול להספיק לגמור את זה. אומנם זה כמה דפים, אבל אפשר לגמור את זה בכמה ימים, להבין את הדברים של הבני יששכר. אנחנו רוצים לקחת
את שאלתו של אבני יששכר בדרושים לשבת זכור בדרוש ד'. שואל אבני יששכר שאלה מאוד יפה, מן הראוי לתת לב, מהי הרעה הגדולה שעשה הצורר הזה יותר מכל אומות העולם? מה קרה? זכור את אשר עשה לך עמלק, מתמחה אותו מתחת השמיים, לא תשכח. מה קרה? מה הרעה הגדולה שעשה עמלק, שהתורה כל כך מזהירה להשמיד אותו מתחת פני אדמה, לא להשאיר מנו זכר? כותב אבני יששכר, וגזר עליו הקדוש ברוך הוא שיממון ועבדון עד עולם, ואמר הקדוש ברוך הוא שאין שמו שלם ואין כיסאו שלם, דברים נוראים שקורים כתוצאה מעמלק. שואל אבני יששכר, אומר, אני לא מבין, אילו היו כל הימים דיו וכל האגמים קולמוסים, אי אפשר לכתוב את הצרות והתלאות אשר עברו על ראשנו בהמון המלכויות, וזו עלתה על כולנו, הראו לנו מכל מלכי ארץ, חסר צרות שעברו על עם ישראל? רבותיי, מה עשה נבוכדנצר לעם ישראל? מה עשה טיטוס לעם ישראל? מה עשה אנדריאנוס? מה עשה אספסיאנוס? חסרים צרות? כמה דם שפך אנדריאנוס? כמה דם הוא שפך בביתר? שחט מיליונים, 7 שנים לא צריכים לזבל את האדמה מרוב דם שהיה ספוג שם בקרקעות סביב ביתר. נו, אז המלאק הוא הנורא בכולם? כמה אנשים הוא הרג? בודדים הוא הרג מעם ישראל. אלה שפלט אותם הענן, אלה הוא טיפל בהם. מה החגיגה הגדולה? המלאק, אפשר לחשוב מה הם עשו לעם ישראל? מה העניין הזה של המלחמה? למחות אותם מעל פני האדמה, שלא יישאר מהם זכר, לזכור אותם כל יום. שואל אבני יששכר, מה המלאקים יותר גרועים מאדריאנוס ואספסיאנוס והרומאים ואנשים אחרים? כך שואל אבני יששכר שאלה נפלאה. ולא רק שנצטווינו לא לשכוח ולזכור, נצטווינו עוד דבר, נצטווינו גם למחות אותם מתחת פני האדמה. למחות אותם, פירוש הדבר, אומר רש"י, שלא יישאר מהם זכר, ולכן מזהיר שמואל את שאול להשמיד מאיש ועד אישה, מעולל ועד יונק, משור ועד צה, כך מופיע בספר שמואל. רבותיי, ידענו מה הציווי שמופיע בספר שמואל, אבל זה נעצר כאן, זה לא ממשיך יותר מאשר בני האדם והבהמות. וגם בבהמות, כותב רש"י, מה הסיבה שיש מצווה להרוג את הבהמות של עמלק? אומר רש"י, כי עמלקים מחשפים היו, כך כותב גם רש"י בפרשת בשלח, הם היו חשפנים והם היו מחשפים. מה הם היו עושים? היו עושים בכישוב בני אדם, הופכים אותם לבהמות מהלכי ארבע. לפני הכישוב הם היו בהמות מהלכי על שתיים, באמצעות הכישוב היית רואה פרה הולכת ברחוב, זה לא פרה, זה בן אדם שהיה בתחפושת של שור, היית רואה אותו מלקט עשב, היית רואה אותו אוכל ביחד עם כל הבהמות כולם, וזה היה בני אדם. אומר רש"י, והם היו מחשפים, כדי לחסל אותם שלא יישאר מהם זכר, כי זה בעצם בני אדם, ציווה הקדוש ברוך הוא לשחוט אותם ולא להשאיר זכר, מישור ועצה, שום דבר לא להשאיר מהם. אלה הדברים שכותב רש"י בספר שמואל. במדרשי חז"ל אומרים, מה? רש"י בספר שמואל. פרשת בשלח, אומר רש"י שהמלאקים מחשפים היו, אבל זה שהם עשו לבהמות, זה כתוב בספר שמואל. אנחנו רוצים ללכת מה שכתוב במדרש אוכר טוב. אומר המדרש, צריכים להשמיד את עמלק מתחת השמיים כדי שלא יישאר להם לא נין ולא נכד, ושלא יאמרו אילן זה של עמלק, רחל זו של עמלק, גמל זו של עמלק. לא רק להשמיד אותם שלא יישארו בהמות, אומר כאן המדרש, גם אילנות של עמלק אסור שיהיה. נו, כישופים באילנות לא מצאנו שהם עשו. אם אין כישופים באילנות, אז מה פתאום רצו להשמיד גם את העניין של אילנות? בא בעל הטורים ואומר שמצאנו את המילה אמחה מופיע פעמיים בתורה. האחד מצאנו, ושים באוזני יהושע, כי מחו אמחה את זכר עמלק, ובפעם השנייה בסוף פרשת בראשית, כשניחם הקדוש ברוך הוא על בריאת האדם, כתוב בפסוק, אמחה את האדם אשר בראתי. ואז בא המבול, והמבול השחית את כל העולם כולו. אם ככה יוצא, שכשם שבדור המבול לא נשאר מהם שום דבר, והשחית הקדוש ברוך הוא את הכל, אותו דבר ציווה הקדוש ברוך הוא בעמלק, שלא יישאר מהם זכר, שום דבר שלא יישאר תחת פני השמיים,
מעמלק. והשאלה שנשאלת היא, מה זה, מה זה העמלקים האלה? למה נצטווינו להשמיד אותם ולא להשאיר מהם זכר? שאלה נוספת, התורה מדגישה בפרשת השבוע פעמיים שמלחמת עמלק הייתה בדרך. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, פעם אחת. אשר קרחה בדרך, שוב פעם דרך. בשביל מה אתה צריך להגיד לנו כל כך הרבה פעמים בדרך? מה התורה חוזרת ומדגישה, חזור והדגש, שמלחמת עמלק הייתה בדרך ביציאת מצרים? דבר נוסף שלא נעסוק בו, רק נעורר אותו למי שמעוניין, אותם אנשים שנקראים עמלקים תפסו את אותם אנשים שפלט אותם הענן החוצה. כמי שהענן לא פלט אותו, הם לא יכלו לגעת בו. עם ישראל היה מוקף במטריה של ענני כבוד. כתוב, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. מי הם הנחשלים? אותם שהענן פלט אותם. מי הענן פלט? אומרים חז"ל, משבט דן. שבט דן שהיו עובדי עבודה זרה, אותם הענן פלט החוצה. מה עשה להם? אומרים חז"ל, מה שכתוב, ויזנב בך מכת זנב. מה זה מכת זנב? אומרים חז"ל, היו חותכים מילותיהם של ישראל וזורקים כלפי מעלה ואומרים, ריבונו של עולם, בזה בחרת? הלך מאשר בחרת. אתה רוצה אורלות? בבקשה, תיקח את זה. כל אחד שואל את עצמו, מה זה השיגעון הזה? מה, אתה בא למלחמה, תהרוג את מי שאתה רוצה. מה זה לקחת אורלות? תזרוק למעלה. טוב, הנושא הזה מאוד מאוד רחב בדברי רבותינו ובעיקר בתורת הקבלה. אנחנו לא נעסוק בזה, רק נאמר מה שכתוב בכתבי הארי, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. המילה הנחשלים כוללת שתי מילים, אומר הארי הקדוש. מילה נחש. מילה נחש, שתי תיבות, זה הנחשלים. היות שאנחנו מטמינים את האורלה בקרקע, למי שיודע, לאחר ברית מילה, לוקחים את האורלה ומטמינים אותה בקרקע. למה? כי כל עניין האורלה הוא כתוצאה מחטא אדם הראשון, שבא הנחש ופיתה את החווה לאכול מעץ הדעת, בגלל זה באה אורלה. והנחש קילל אותו הקדוש ברוך הוא, ואפר תאכל כל ימי חייך. לוקחים את האורלה שבאה כתוצאה מהמעשה שלו, שמים אותו באפר ואומרים לו, הלך, זה שלך, בבקשה תאכל את הדברים האלה. מה רצו עמלק מאורלות? אז אם בעזרת השם, אולי פעם בשיעור לפני פורים, ננסה להסביר מה הם רוצים מהאורלות, מה הכוונה שלהם. נלך הלאה בפסוק. אומרת התורה, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך ואתה עייף ויגע. מי הוא העייף ויגע? אומר רש"י, עייף ויגע ולא ירא אלוקים. אומר רש"י, ולא ירא אלוקים, עמלק לא ירא אלוקים. עמלק לא מפחד מהקדוש ברוך הוא, ולכן הוא בא להילחם עם ישראל. אם הוא היה מפחד מהקדוש ברוך הוא, הוא לא היה בא להילחם כנגד ישראל. אלה הדברים שאומר רש"י הקדוש. אבל בדעת זקנים מבעלי התוספות, ואותו דבר תמצאו בראש על התורה, וכך מופיע גם בתוספות במסכת קידושין, שהמילה ולא ירא אלוקים לא מדבר על עמלק, הוא מדבר על עם ישראל שלא היו ירא אלוקים. כל אחד שואל את עצמו, עם ישראל לא היו ירא אלוקים? איפה מצאת דבר כזה? חודש אחרי יציאת מצרים הולכים לקבלת התורה ולא ירא אלוקים? אז אם הכוונה לשבט דן, ששבט דן פלט אותם הענן משום שהם היו עובדי עבודה זרה, אתה אומר ולא ירא אלוקים, מה הכוונה? לאותם משבט דן. אבל לא מופיע ולא ירא אלוקים אך ורק על שבט דן. אז מה זה ולא ירא אלוקים? אומר הדעת זקנים במעלה התוספות, ולא ירא אלוקים במשקולות. משקולות? מה הקשר פה? נכנס פה משקולות? אז בשביל זה צריכים ללמוד רש"י בפרשת השבוע. המצווה שקודמת למצוות מחיית עמלק זה איסור של השראה בבית של משקל שאיננו תקין. אומרת התורה במצווה אחת שקודמת למצוות מחיית עמלק, לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן גדולה וקטנה, לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה גדולה וקטנה, אבן שלמה וצדק יהיה לך, איפה שלמה וצדק יהיה לך, למען יאריכו ימיך על האדמה אשר השם אלוקיך נותן לך. אומרת התורה, יש איסור להחזיק בבית משקל שאיננו מתוקן. פירוש הדבר, ישנם אנשים שקונים
משקלות ושמים אותם בסלון בתור קישוטים. יש כאלה, היום זה אין כבר משקלות, אי אפשר להשיג משקלות, אבל קונים בשוק הפשפישים משקלות, צובעים אותם יפה, עושים אותם משהו יפה כזה, ושמים אותו בתור קישוט, כמו שיש בסלונים יוקרתיים, יש לך טלפון עם חוגה, מערך מעתיקות מגידו, מביאים לך כל מיני דברים, שמים את זה בבתים. ישנם אנשים ששמים מוזניים כחלק מהתפורה, מוזניים שאינם מתוקנות, אסור להחזיק בבית, וכל מי שמחזיק בבית מוזניים, אפילו לא משתמש בזה כדי לשקול, עובר בלב, שלא יהיה לך בביתך איפה ואיפה. לב בתורה להחזיק כזה משקל בבית. מאותה הלכה נגזר דבר נוסף, אסור להחזיק בבית או בכיס מטבעות מזויפים או כספים מזויפים. זה נגזר מאותו עניין. אדם שקיבל 100 שקל מזויף והוא רואה שזה מזויף ומישהו דחף לו את זה בלי שהוא ירגיש, הוא מחזיק את זה בכיס שלו, גם אם אין בדעתו לדחוף את זה למישהו אחר. לא שחס וחלילה אומר חכה יבוא ההזדמנות, אני צריך לתת למישהו 14,000 שקל לדחוף את זה בפנים, הוא לא ירגיש. לא, הוא לא מתכוון להשתמש בזה, אבל הוא מראה לכולם, תראה, הנה, תראה איזה זיוף, ידע, הכניס לי אחד מהשאל. לא, אסור לך להחזיק את זה, אתה צריך לקרוע את זה, שלא יהיה מזה זכר, ושאל לך, הנה, אתה רואה, זה זיוף טוב. כי ברגע שאתה מחזיק את זה, זה בדיוק כמו שאתה מחזיק בבית, משקולות שאינן מעוינות, ואתה לא מתכוון להשתמש בזה, זה לב שלא יהיה לך בביתך איפה ואיפה. אומר רש"י, ולמה נשמחה מחיית עמלק לעניין המשקולות? אומר רש"י, בשם חז"ל בתנחומה, אם שיקרת במשקולות, הווי דואג מגירוד האויב. אם אתה משקר במשקולות, תדע לך שעתיד לבוא האויב. מי זה האויב? זכור את אשר עשה לך עמלק. אומר הדעת זקנים בעלי התוספות, ולא ירא אלוקים. למה לא ירא אלוקים? משום שעם ישראל לא היה זהיר במשקולות. כך כותב דעת זקנים מבעלי התוספות. לפי שלא קיימו מורה במשקולות, דכתיב בהו ויראת מאלוקיך בפרשת קדושים, לכן בא עמלק, כי פרשת קדושים כתוב, ויראת מאלוקיך, והיות והם לא נזהרו במשקולות, לכן בא עמלק. רבותיי, אתם יכולים להגיד לי איפה השתמשו במשקולות במדבר? מה שקלו שם? מי מכר שם משהו? ממתי היה להם שם משקולות שלא היו זהירים במשקולות? לפני חודש יצאו ממצרים. מתי הייתה המלחמה של עמלק? ברפידים. רפידים זה מרחק של כמה ימים ממעמד הר סיני. מתי הם הגיעו? מרפידים הגיעו להר סיני. מרפידים הגיעו להר סיני, זו התחנה האחרונה לפני מעמד הר סיני. נו, אז איפה הם היו? חפחת באייר, חפזיים באייר, חפתת באייר, זאת הסביבה. בראש חודש סיוון באו מדבר סיני. אז התקיימה אז המלחמה. רבותיי, מי שקל שם משהו? מי הוציא אותו משקולות? למי היה משקולות? מה שקלו? מישהו מכר שם אורז? שועית? מי מכר שם משהו? אז מה פירוש הדבר? שהיה בהם אבונות שהמשקולות שלהם לא היו בסדר. לא מובן מה בדיוק רוצה כאן הדעת, כן, היא מבעלי התוספות. מה? הבנתי, הביאו את זה בתור אנטיקה. כן, אבל מי סוחב ממצרים? מי סוחב מאוזניים? מי צריך את זה? מה אתה צריך את זה? שקלו את הזהב במה? לדעת כמה זהב הוציאו ממצרים? מה אכפת לך כמה זהב הוצאת? למה זה נפקא מינה? מה זה במכס? היו בודקים כמה עבדה. מי זה משנה כמה הוצאת? מילאת על החמור כמה שיצא. חוץ מזה שהים הרי פלט הרבה יותר ממה שהוציאו מהשלל של מצרים. טוב. אה? לא, למה, למה? הקורח באמת היה, מה זאת אומרת? לא מחסנים, זה האוצרות של יוסף. מפתחות של האוצרות, מה זאת אומרת? יוסף היה שר האוצר. אז היה לו את המפתחות של כל המקומות. המפתחות האלה הגיעו לקורח. לא חדרים. הגמרא אומרת כמה מפתחות היה האוצרות שהיה ליוסף. חלק הלך לזה, אומרת הגמרא, וחלק לזה, וחלק הגיע לקורח. אז זה לא שהמפתחות הגיעו לקורח, מה הוא יעשה עם מפתחות? מה, הוא עושה מפתחות? הוא אומר חז"ל, הוא קיבל את האושר שלו, מאיפה אושר קורח נהיה כזה עשיר? משום שהוא קיבל, הגיע לידה מפתחות של יוסף. טוב, אנחנו בעזרת השם ננסה להבין, אבל כמובן שביציאת מצרים לדעתי לא היה משקולות, ואני חושב שהדעת כנים מתכוון כאן למשהו אחר לגמרי.
ואנחנו בעזרת השם נחזור בחזרה תכף לפרשת בשלח, ומה שמתכוון הדעת זקנים, הוא מתכוון לעבירה שהייתה ביציאת מצרים, ששקולה, כשאתה שם אותה על כף המוזניים, היא שקולה כנגד רמאות במשקולות. מהי העבירה ומה זה קשור למשקולות, אנחנו תכף אנחנו נראה. טוב, בסייעתא דשמיא. רבותיי, בואו נתקדם לנסות ולבאר מה זה מלחמת עמלק. מלחמת עמלק, כאן אני הצטווינו לזכור את מלחמת עמלק, אבל מלחמת עמלק הראשונה לא מופיעה כאן. איפה מופיעה מלחמת עמלק הראשונה? בפרשת בשלח. ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. עמלק מגיע להילחם ישראל ברפידים. מה קורה? מה הם רוצים? הם עורכים מלחמה כנגד עם ישראל. ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים וצא להילחם בעמלק. מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוקים בידי. אומר רש"י, בחר לנו אנשים. אומר רש"י, איזה אנשים? יראי שמיים. למה? שהזכות שלהם תעמוד להם במלחמה. דבר אחר, אומר רש"י, צריכים לקחת אנשים שמומחים בכישוף. למה? לפי שעמלק מחשפים היו, ומחשפים יכולים לקשף את האנשים. אז צריכים לקחת מה שנקרא אנשים שמומחים להחזיר קונטרה לכישוף שלהם. אומר החזקוני, בחר יהושע את האנשים למלחמה, את כל אלה שנולדו באדר שני. אדר שני, מה יש באדר שני? אומר החזקוני, בשנה יש רק 12 מזלות, והיות ויש 12 מזלות אפשר לחשף מזל, אבל היות ואדר שני לא נמצא בתוך גלגל המזלות, אז אין לה מלכים מה לקשף, ולכן הוא לקח את כל אלה שנולדו באדר שני, שגם אם ינסו לחשף אותם הכישוף לא יתפס. כך אומר החזקוני. טוב, יוצאים למלחמה הזאת, מלחמה מעניינת. משה, אהרון וחור עלו ראש הגבעה. לאיפה הם עלו? אומר אבן עזרא, היות וזה היה ברפידים, ורפידים זה סמוך להר סיני, משה רבנו עלה להר סיני, איתו ביחד עלו אהרון וחור, משה רבנו מתיישב על אבן, מחזיק את הידיים שלו, מחזיקים אותם, עד כאן הדברים בפסוק. טוב, המלחמה הזאת, יהושע נלחם למטה. את המלחמה הזאת מנהלים כאשר השמש לא שוקעת. כתוב, ויהי ידיו אמונה עד בו השמש. אומרים חז"ל, משה רבינו עצר את השמש, וברגע שנגמרה המלחמה הוא נתן לשמש לשקוע, ועל זה דיברנו, יום ליום יביע עומר, יומו של משה אמר ליומו של יהושע. היות ומשה רבינו העמיד את השמש במלחמת עמלק, הוא אמר ליהושע, כשם שהשמש עמדה במלחמה הזאת ככה תעמוד לך השמש, כמו שנאמר, שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון. אז זה מילא יהושע מנהל מלחמה. כל אחד שואל את עצמו השאלה הפשוטה, מדוע בחר משה רבינו ביהושע בן נון ללכת ולהילחם את המלחמה הזו? יש למשה רבינו בנים שהוא מאוד רצה שהם ינהלו את עם ישראל, יש לאהרון הכהן ארבעה בנים שמאוד מתאימים. הרי מה אמרו נדב ואביהו, מתי ימותו שני זקנים הללו ואני ואתה נניג? אתם רואים להנהגה, שים אותם. מה פתאום הוא בחר ביהושע בן נון? וחז"ל אומרים במדרש תנחומה, אמר יהושע, כמה גדולים יש כאן בעם ישראל, אהרון וחור וזקנים, ולמה אמר לי? ככה יהושע עמד ותמה, מה פתאום הוא בחר בו? זה עדיין היה לפני שיהושע בן נון היה בבחינה של נער לא ימיש מתוך האוהל. אז מה פתאום הוא בחר בו? למה הוא הבן אדם שנבחר לנהל את המערכה הזאת? אומרים חז"ל, אני אקח את התשובות שנוגעות אלינו בשיעור היום, מבלי להשתמש בעוד הרבה תשובות שיש סביב העניין הזה. ידוע לכולם שעמלק הגיע במרחק של 1,600 קילומטר. 400 פרסה מרחק לקח לעמלק להגיע למלחמה הזאת. 400 פרסה. מה פתאום הם הגיעו? מופיע בבעלי התוספות הסיפור בהרחבה גדולה. בשעה שנולד אליפז, שהיה בן של עשיו, מהפילגש שלו שקוראים לה תמנה, אחרי שהוא נולד ציווה עשיו על אליפז שילך להרוג את יעקב אבינו. שמע את זה אמא שלו תמנה ואמרה לו, תמנה, אל תלך, אל תלך. אמר לה, אבל אבא אמר,
היא אומר, אבא פוחד להתחיל איתו, כי יעקב יש לו כוח, אבא פוחד, כי אם אבא היה חושב שיכול לגבור עליו, הוא היה הולך לבד. הוא שולח אותך כדי שאתה תמות. אל תלך. איזה אמא בן פורת יוסף. האבא אומר, והאמא אומרת ככה, טוב. לבסוף, הלך אליפז במצוות אביו, הלך, אבל מה? הוא בא ליעקב אבינו, הוא בא ליעקב אבינו, וכידוע לכולם, הוא בסוף לא הרג אותו. אלא מה? אמר לו יעקב, בוא, תיקח את כל הרכוש שלי, ואם לקחת את כל הרכוש, כתוב בחז"ל שאני חשוב כמת, אז תביא לאבא שלך את כל הרכוש שלי, אני חשב כמו אני, ואני חשוב כמת. זה נקרא מת בלומדיש. יש. עשה איתו תוירה, היות ויעקב אינו יצא מישיבת שם ועבר, איך שיצא אמר לו, בוא. אז היות ואליפז הסתובב אצל יצחק אבינו, אז לכן הוא גם היה לו כבוד ליעקב אבינו, לקח ממנו את הרכוש ועזב אותו. ראה עשיו שאליפז לא עושה את זה, הוא בא לבן של אליפז, מי הוא? עמלק. ואמר לעמלק, עזוב, אבא שלך לא עושה את העבודה, לך אתה תחסל אותו. קראה לו תמנע ואמרה לו, עמלק, אני מזהירה אותך לא ללכת. אמר לה עמלק, למה? אמרה לו תמנע, אם אתה תהרוג את יעקב אבינו, אתה יודע מה תהיה התוצאה? שבניך יצטרכו לרדת לשיעבוד מצרים. שכן אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם. או שיעקב יורד למצרים, או שאתה יורד למצרים. עתידה לך, אם אתה הורג את יעקב, אתה הולך למצרים. אמר לה עמלק, אז מה לעשות? אמר, תחכה עד שהם יצאו ממצרים. אחרי שהם יצאו ממצרים, אז תבוא ותתלבש עליהם, ותקיים את הצוואה של אבא שלך, של עשיו. בסדר גמור. חיכה עמלק, עד מתי? עד שעם ישראל יוצא ממצרים. יוצא ממצרים, מגיע עמלק, ברוך השם, ויובו ימולק. מאיפה הוא ידע שעם ישראל יצא ממצרים? התשובה היא, כי כל מימות שבעולם נפקעו, פתאום ראו עמלק מרחק של 1,600 קילומטר, בן אדם, אישה מבשלת בישולים בתוך סיר, שמה כישועים, פתאום הוא ראה בסיר, המים הולכים לשני צדדים, והכישועים באמצע נשרפים. אחד יושב בתוך אמבטיה, פתאום הוא ראה אמבטיה לשני צדדים, והוא יושב על יבש. הוא שואל, מה קרה? אחד שואל את השני, התברך שבכל העולם זה ככה, מה קרה? או, עם ישראל יצא מים סוף, הקדוש ברוך הוא בקע להם את הים, הים נקרע, בסדר גמור. ויבוא עמלק, אומר עכשיו, יוצאים למלחמה. יוצא שעמלק בא בצד מה? בא מצד כיבוד אב ואם, כמו שהסבא שלו אמר לו, וכמו שאבא שלו אמר לו. מי צריך להילחם כנגדו? אומרים רבותינו במדרש, יבואו אנשים שיש להם מושלמות בכיבוד אב, וילחמו כנגד אלה שבאים לקיים מצוות כיבוד אב. מי אלה המושלמים? אומרים חז"ל, אין עשיו נופל אלא ביד צאצאיה של רחל. למה? לפי שכל הדברים הכי מיוחדים שיש לעמלק זה עניין של עשיו בכיבוד אב. זה הדבר שיש לו. כמו שאומר המדרש, אמר רבי שמעון בן גמליאל, כמה שאני טוב בכיבוד אב, עדיין לא הגעתי לדרגה של עשיו בכיבוד אב. הוא ספציאליסט בכיבוד אב, אומרת התורה, רב לכם סוב את ההר הזה. למה? עמלק יש לו זכויות עצומות של כיבוד אב, אני לא אתן לכם את הר סעיר בגלל כיבוד אב. אם ככה, כדי להילחם כנגדו, את מי לוקחים? להילחם כנגדו לוקחים מישהו שהוא ספציאליסט בכיבוד אב. מי הוא? המיוחד בכיבוד אב הוא יוסף ובנימין. למה? משום ששניהם לא היו במכירת יוסף. והיות ועשרת האחים היו במכירת יוסף ופגעו באבא, הם לא יכולים להילחם כנגד עשיו. אז מי יכול להילחם? רק צאצאיה של רחל, הם יכולים להילחם. אומר הספר דברי יוסף, על פי זה תבין טוב מאוד. כתוב בפסוק, וצא השדה וצוד על יצהיד, זה המצוות כיבוד אב שעשה עשיו, וכנגד זה נאמר ליהושע, וצא הילחם בעמלק. כאן נאמר וצא וכאן נאמר וצא. יבוא וצא, שאמר יצחק לעשיו ללכת לצוד, כיבוד אב, וצא יילחם, יבוא יהושע מצאצאי יוסף, וילחם כנגד אותם אנשים שהם לא יראי אלוקים. עד כאן הדברים שאומר הספר דברי יוסף.
אבל ישנו תירוץ נוסף, והתירוץ הנוסף מופיע במדרש בפרשת השבוע וגם בפרשת בשלח. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תירוץ נוסף, אומר המדרש, יבוא יוסף שנאמר בו את האלוקים אני ירא, וילחם כנגד אלה שנאמר ולא ירא אלוקים. יבוא יוסף שאמר בשעה של הניסיון של אשת פוטיפר את האלוקים אני ירא, והתגבר על אלה שהתורה מעידה עליהם ולא ירא אלוקים. אז את מי לוקחים? לוקחים את יהושע בן נון, צאצא של יוסף, כדי לבוא ולהילחם כנגד אלה שהם לא יראי אלוקים. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, על פי זה תבין טוב מאוד, אם עמלק כל מה שהם עושים זה לקחת אורלות ולזרוק לפי מעלה, אם זה מה שהם חושבים, צריכים לקחת את יוסף כנגדם. למה? בגלל שיוסף ידוע לכולם הוא מידת היסוד, הוא מידת הגבורה, אז לכן הוא יבוא, יכול להתגבר כנגד עמלק. אלה הדברים שאומר רבי צדוק הכהן מלובלין. רבותיי, בוא ננסה להבין מה מתנהל במלחמה הזו שהיא מלחמת עמלק. בשום מלחמה ממלחמות ישראל שניהל אותה משה רבינו לא התנהלה המלחמה הזאת בשני ערוצים. יצאו למלחמה כנגד סיחון ואוג, נלחמו. המלחמה הזו היא המלחמה היחידה שמתחלקת לשני חלקים. משה, אהרון וחור עולים ראש הגבעה כדי להתפלל, ויהושע עם האנשים שהוא בחר אותם, שהם ירא שמיים ונולדו באדר שני, יוצאים להילחם פיזית. מלחמה מחולקת, שלושה עולים להר ושניים וכמה עשרות הולכים להילחם, ושאר עם ישראל מה עושים? אומר המדרש פרקי דרבי אליעזר, מסתכלים על משה רבנו. משה רבנו מתכופף על הרצפה ועושה קוירים, כל עם ישראל עושה קוירים. משה רבנו עושה משתחווים, כולם עושים משתחווים. משה רבינו מתיישב על האבן, מרים ידיים, כולם מרימים ידיים. הרמב"ן מביא את זה כאן בפרשת בשלח, מביא את זה הרמב"ן. רבותיי, מה זה המלחמה הזאת? מה המלחמה הזאת? נלחמים, יש אנשים, אתה רוצה אנשים שיתפללו? תעשה כמו במלחמת מדיין. אלף למטה, אלף למטה, אלף יצאו להילחם, אלף יתפללו. בסדר גמור. אבל מה זה סדר המלחמה הזאת? מה מיוחד במלחמה הזאת? כותב הרמב"ן, לאחר עריכות דברים מאוד גדולה, מסכם הרמב"ן, מלחמת עמלק היא המלחמה הראשונה ומלחמת עמלק היא המלחמה האחרונה. המלחמה הראשונה שהייתה לעם ישראל זו מלחמת עמלק, והמלחמה האחרונה בביאת משיח צדקנו גם היא תהיה מלחמת עמלק. למה? משום שנאמר ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסיו, והייתה להשם המלוכה. המלחמה האחרונה גם היא תהיה כנגד אדום. אם היא תהיה כנגד אדום, מי יוביל את המערכה הזו? אומר הרמב"ן, אליהו הנביא ומשיח בן יוסף. כמו שכאן משה רבינו עמד מצד אחד ויהושע מן הצד השני, ויהושע שייך ליוסף, אליהו כנגד משה רבינו ומשיח בן יוסף כנגד יהושע בן נון. אלה הדברים שאומר הרמב"ן לאחר עריכות גדולה לבאר את החלוקה שיש במלחמה הזו. רבותיי, בואו ננסה להבין מה זה המלחמה הזו ולמה הגיעו העמלק בדרך בצאתכם ממצרים. כותב רש"י, למה נסמכה פרשת עמלק לפרשה שלפניה בפרשת שלח? כותב רש"י, בואו נקרא את הרש"י קצר מאוד. אומר רש"י, בוא נקרא את הדברים בפנים. ויבוא עמלק, שואל רש"י, סמך פרשה זו למקרא זה? בוא תראה את הפסוק שלפניו, אומר רש"י. מה כתוב פסוק שלפניו? ויקרא שם המקום משא ומריבה על ריב בני ישראל ועל נסותם את השם, לאמור, היש השם בקרבנו עם עין. מיד ויבוא עמלק. אתה יודע למה בא עמלק? בגלל מה שעם ישראל שהיה על השש השם בקרבנו עם עין. כותב רש"י במקום בשם מדרש, משל למה הדבר דומה? משל לאבא שלקח את הילד שלו על הכתפיים,
הולכים, הולכים, נגיד ברחוב ז'בוטינסקי, הולכים מפינת רחוב סוקולוב לכיוון פתח תקווה. הילד בן השלוש נמצא על הכתפיים של אבא שלו. משם כל חנות שלישית זה אוכל. עוצר שם, אבא, תקנה לי ארטיק. עוצר, נוקר לו ארטיק, בבקשה, מויש ייקח. ממשיכים ללכת. הולכים עוד צעד, שואל, אבא, תקנה לי במבה. בבקשה, במבה. הולכים עוד צעד, אבא, תקנה לי שתייה. קונה לו שתייה. נו, כבר הגענו, עד עברנו את רחוב השומר, כבר אין יותר חנויות. הולכים לפתח תקווה, עד מטלון, אין חנות. הולכים, הולכים, הולכים בדרך, והילד אין לו ממי לבקש, אין לו במבה ולא ביסלי ולא שתייה. פתאום בא מישהו ממול, אומר הילד, סליחה אדוני, אולי ראית את אבא שלי? אבא שלך, מיד הוריד אותו אבא שלו מהכתפיים, שחרר אותו. בדיוק הגיע שם רוטוויילר, עשה הו הו הו, ואיך אתה אגב, אבא, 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 רץ מהר לתפס לו במכנסיים. או, איזה משל יפה. כך אומר המדרש, אותו דבר, עם ישראל יוצא ממצרים, כל כך הרבה ניסים, פתאום הם שואלים, מה יש השם בקרבנו? מיד ויובו ימולק, זה הכלב הגדול. עד כאן דברי המדרש. רבותיי, מישהו מבין את המדרש הזה? שמעתי מהגאון רב ראובן קרלינשטיין, זכר צדיק לברכה, אומר, תגיד, אתה מבין את המשל הזה? עם ישראל נמשל כאן לילד מפגר? זה ילד לא נורמלי. אבא שלו לוקח אותו על הכתפיים, כל חמש דקות קונה לו ארטיק, קונה לו גלידה, קונה לו במבה, קונה לו שתייה, 10 דקות אין חנות, הוא שואל, איפה אבא שלי? תגיד, זה ילד נורמלי? מה, אתה לא יודע שאני נמצא על הכתפיים של אבא שלך? מה אתה שואל, איפה אבא שלי? חזל ממשילים את עם ישראל לילד שנמצא על כתפי אבא שלו, נותן לו הכל, רגע אחד אין אוכל, מיד שואל, איפה אבא שלי? מה המשל ומה הנמשל? רבותיי, אם זה הסיפור של ויבוא עמלק, אולי נבין מה אומר דעת זקנים מבעלי התוספות ומה אומר הראש. אם שיקרת במשקולות, הגיע עמלק. אומר לנו דעת זקנים, תדע לך, פירוש הדבר ולא ירא אלוקים. אתה יודע מה זה ולא ירא אלוקים? לא ירא אלוקים זה עמלק, אומר רש"י. אומר דעת זקנים, זה לא עמלק. אתה יודע מי זה לא ירא אלוקים? זה ישראל ששיקרו במשקולות. שאנו שיקרו במשקולות, איפה היה משקולות? אני חושב שדעת זקנים בעלי התוספות לא משכוון למשקולות. עם ישראל לא היה משקולות. רק העבירה הזאת שעם ישראל שאל היש השם בקרבנו עם עין שווה לעבירה של משקולות. וננסה להבין מה העבירה שיש כאן ומה הדמיון למשקולות. רבותיי, בסייעתא דשמיא, בואו ננסה להבין יסוד אחד, ולפני שנתחיל לבאר את הדברים, הייתי רוצה לשאול שאלה, שאני בטוח שליבותיהם של הציבור היקר היושב כאן, כולם מסתובבת בליבותיהם השאלה הבאה. מה פתאום לקחתי את מצוות מחיית עמלק לפני ראש השנה, כאשר השבת הזאת היא שבועיים לפני ראש השנה ולא לפני פורים? מה פתאום בחרתי מחיית עמלק? אז הכל זה תוירו, אבל ודאי שאם היינו מחפשים משהו, היה יותר דאפיר לדבר על מה שהתורה כותבת באשת יפה תואר, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, אומר הזוהר הקדוש, ירח ימים זה חודש אלול, שצריך לבכות על זה שפגענו בקדוש ברוך הוא, ועל זה שפגענו בתורה הקדושה, ואפשר לדבר על זה כמה וכמה שיעורים, וזה מתאים לחודש אלול. מחי הסמולק, מה זה קשור לחודש אלול? רבותיי, זה שמשקולות קשור לעמלק, ברור? ברור? רש"י אומר. מה אומר רש"י? שבגלל שמשקרים במשקולות, מגיע עמלק. יופי. זה שמשקולות קשור לראש השנה, ברור? ברור. למה זה ברור? בגלל שהמזל של חודש תשרי, מה הוא? מוסנאי? יופי. הדבר ראשון, אנחנו מתקרבים לראש השנה, והיום הראשון בחודש תשרי הוא ראש השנה. ומה המזל שלו? מזל מוסנאי. אז זה שמוסנאי קשור לראש השנה, ידענו. לא רק שחודש הזה נקרא מאזניים, הרמב״ם כותב שבראש השנה הקדוש ברוך הוא משתמש עם מאזניים. כך אומר הרמב״ם בהלכות תשובה. אומר הרמב״ם שכמו ששוקלים את מצוותיו ועבירותיו של אדם לאחר מותו, כך אומר הרמב״ם, שוקלים את מצוותיו ועבירותיו של אדם בראש השנה. הקדוש ברוך הוא לוקח את כל המצוות שלנו, שם אותם על כף המאזניים, ולוקח את כל העבירות, שם על כף המאזניים ובודק.
אם כף המאזניים של המצוות גדולה יותר ומכריע את הקו, נחתם לאלתר לחיים. אם כף המאזניים של העבירות מכריע את הקו, נחרם, נחתב ונחתם לאלתר למיטה. ואם זה מאוזן, אז מה קורה? אם זה מאוזן, אז מחכים עד יום כיפור, כך אומר הרמב״ם. אם עשה תשובה נחתם לחיים, ואם לאו נחתם למיטה. נו, אז מאזניים לראש השנה קשור? קשור. השאלה איך עמלק נכנס לזה? זה השאלה. אז בואו ננסה להסביר איך עמלק מגיע למאזניים האלה של ראש השנה. רבותיי, אתם יש לכם זיכרון טוב. לפני כמה שנים דיברנו בהרחבה גדולה, אבל במהלך השנים האלה גם הזכרנו את זה מדי פעם כדי לא לשכור נשכחות. הרבה מאיזוויצה, בעל מי השילוח מאיזוויצה, אמר לתלמיד שלו רבי צדוק הכהן מלובלין, שהשבוע חל יום הזיכרון שלו, אינני יודע בדיוק באיזה יום, אולי תת, אני חושב תת באלול, זה זמן הפטירה שלו, הוא לא זכה להשאיר אחריו ילדים, אז מילא יהיו הדברים האלה שנאמר כאן בשמו לעילו נשמתו התאורה. אומר הרבה מאיזוויצה, אמר לרבי צדוק הכהן מלובלין, כל דבר אגדה שנכנס באחד ממסכתות השס, לא סתם ככה הוא נכנס שם, הוא קשור למסכת. הוא הביא לו דוגמה אחת, מכל ענייני קבלת התורה נכתבו במסכת שבת. למה מסכת שבת? בגלל שלכולי עלמא ניתנה תורה בשבת, אז לכן זה נכנס למסכת שבת. כל ענייני חורבן הבית, איפה נכנס? מסכת גיטין. למה נכנס מסכת גיטין? אמר לו הרבי מאיזוויצה, כי הקדוש ברוך הוא התחתן איתנו במעמד הר סיני, ואישה קונה את עצמה, איך? או במיטת הבעל או בגט. מיטת הבעל לא שייך, כי הקדוש ברוך הוא חי וקיים לנצח. מה שייך? גט. אז הקדוש ברוך הוא גירש אותנו. לכן כל ענייני החורבן נמצאים במסכת גיטין. על פי היסוד הזה, היסוד הנפלא הזה של הרבי מאיזוויצה, אנחנו יכולים להבין דבר נפלא. משנה מסכת ראש השנה. אדם הלך מאחורי בית הכנסת ושמע קול שופר. הולך בראש השנה אחרי בית הכנסת, פתאום שומע תקיעו! הוא תוקע, בן פורת יוסף תוקע, ככה שומעים אותו עד רחוב רבי עקיבא. יצא או לא יצא? אומרת המשנה, אם כיוון ליבו יצא, לא כיוון ליבו לא יצא. יופי, עד יש לך משנה שעוסקת בשופר. מה המשך של המשנה? וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שובות מלחמה, אלא כל זמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה משעבדים את ליבם לבים שבשמיים, היו מתגברים, ואם לאו היו נופלים. חירש שוטה וקטן. אתה יכול להסביר לי מה מלחמת עמלק נכנס לנו מסכת ראש השנה? אין לך משהו אחר להכניס בראש השנה, רק את הידיים של מוישה? וכי נחש ומיתו נחש מחיה? אלא לומר לך, אותו דבר, מה זה קשור לראש השנה? עמלק לראש השונה? מה זה קשור? ואם אתה רואה שהכניסו לך את ענייני עמלק לתוך עניינים של תקיעת שופר, עובר אדם אחורי בית הכנסת ושמע תקיעת שופר, פירוש הדבר שעמלק קשור לראש השנה. אז צריך לדעת כיצד עמלק מתחבר לראש השנה, אחרת הוא לא היה נכנס בתוך הסוגיות שעוסקות בענייני שופר. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להתחיל לבאר את הדברים. רבותיי, הרמב"ן בפרשת בשלח וקדם לו רש"י בפרשת בלק, מה עניין המחאה הגדולה כנגד עמלק? כותב רש"י, ראשית גויים עמלק ואחריתו עדי עובד, פרשת בלק. אומר רש"י, הוא קדם את כולם להילחם כנגד ישראל. ראשית גויים עמלק, הוא הראשון שבא להילחם, ומה יהיה איתו? ואחריתו עדי עובד, שנאמר תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. פירוש הדבר שעמלק היה ראשון שבא להילחם כנגד עם ישראל. אומר הרמב"ן בפרשת בשלח, וטעם העונש שנענש עמלק יותר מכל העמים, בעבור כי כל העמים שמעו וירגזון, ופלש את אדום ומואב ויושקנה נמוגו מפני פחד השם ומהדר גאונו. ועמלק בא ממרחק כמתגבר על השם, ולכך נאמר בו ולא ירא אלוקים. פירוש הדבר, עמלק
כל העולם פחד מהקדוש ברוך הוא אחרי יציאת מצרים. אנחנו אומרים כל יום באז ישיר, חיל אחד יושב פלשת, אז נבלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזה מורד, נמוגו כל יושב כנען, טיפו עליהם בבטה ופחד. 40 שנה אחרי שיצאו ממצרים, אומרת רחב למרגלים של יהושע, מה היא אומרת? ונשמע וימס לבבנו ולא קמה עוד רוח באיש. 40 שנה אחרי זה אנחנו פוחדים מעם ישראל. אז מה המלאק רוצה? המלאק רוצה, אומרים חזל, דבר אחד. הוא רוצה לצנן את הפחד מהקדוש ברוך הוא. מביא רש"י משל לאמבטיה רותחת. אף אחד לא עיז אפילו להכניס את הרגל שלו בפנים. בא המלאק ואומר, אני קופץ. בשביל מה? אתה תמות. אומר, אני אמות אבל אני קופץ. מה המטרה? לצנן את האמבטיה. אף על פי שהצינון לא היה כל כך גדול, כי 40 שנה אחרי זה עוד רחב אומרת לו ביריחו, אנחנו רועדים מפחד. אבל עם כל זה, השמועה שבאו להילחם, זה שמועה שהביאה כולם, תשמע, אפשר להילחם כנגדם. אף על פי שהמלאק חטף מכה שוק על ירך, ואלמלא שהקדוש ברוך הוא לא אמר, אמר ליהושע, שלא יחסל אותם, יהושע לא היה משאיר מהם זכר. רק היות והקדוש ברוך הוא אמר לו לא לחסל את המלאק, לכן מה הוא עשה? ויחלוש יהושע את המלאק ואת עמו לפי חרב. למה לא חיסלת אותם? כי הקדוש ברוך הוא אמר לו לא לחסל אותם. אומר רש"י, הרג את הגיבורים והשאיר את החלשים, ויחלוש. למה הקדוש ברוך הוא אמר? בשביל זה צריך לקרוא את דברי התואר הסמוי של לבעל אלשך בפרשת בשלח, הוא מסביר למה. אבל מה שנוגע אלינו, הקדוש ברוך הוא אמר ללחם בהמלאק ולהשמיד אותם מתחת השמיים. למה? משום שהם באו להילחם ולצנן את האמבטיה, ועליהם נאמר ולא ירא אלוקים. אומר המלבים, בכל מלחמה שנלחמים באומות, כל מלחמה יש סיבה למלחמה. או שמדינה רוצה להרחיב את הגבול, רוצה להרחיב, יש לה שטח, רוצה עוד להכניס 30 קילומטר, או שלמדינה הזאת יש מרבצים והם רוצים לקחת את זה, או שהם רוצים להוכיח לכולם כמה הם גיבורים, גם אפשרות, או שהם רוצים לקחת כסף, ישנם סיבות. אומר המלבים, אבל איזה סיבה יש למלחמת המלאק? אומרת התורה, תזכור מה שעשה לך המלאק, בדרך בצאתכם ממצרים, ארץ לא הייתה לכם, מדינה לא הייתה לכם, מרבצי נפט אין לכם, מרבצי יהלומים אין לכם, אתם חלשים, אז גם מפגן כוח אין כאן. להילחם כנגד חלשים, אין בזה שום דבר. לא זה, ולא זה, ולא זה. אז מה הם רוצים? דבר אחד הם רוצים, ולא ירא אלוקים. אומר רב אלחונן וסרמן, אילו היו יכולים להעמיד סולמות ולהילחם למעלה, היו נלחמים כנגד הקדוש ברוך הוא. אבל סולמות הם לא יכולים להעמיד, אז כנגד מי הם נלחמים? כנגד הקדוש ברוך הוא, שהוא המייצג, הם רוצים להילחם כנגד הקדוש ברוך הוא. אי אפשר להילחם, אז מה עושים? נלחמים כנגד עם ישראל שהם המייצגים של הקדוש ברוך הוא כאן בעולם הזה. זה מה שהם רוצים. המלחמה באה למטרה אחת, להילחם כנגד הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אומר רב אלחונן, אי אפשר להציב סולמות, אז כנגד מי נלחמים? כנגד העם, זה מה שהם רוצים. אומרת התורה, ולא ירא אלוקים. הם רוצים להילחם כנגדי. בשביל מה? מה הם רוצים? שיפסיקו לפחד מהקדוש ברוך הוא. שלא יהיה פחד, חיל אחד יושב פלשת, אז נבלו אלופי אדום. תפסיקו לפחד ממנו. זו המטרה של המלאק. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין מה בדיוק בעניין ראש השנה אצל המלאק. אומרת הגמרא ברכות נ"ח, לך השם הממלכה הזו מלחמת המלאק. אם אתה רוצה להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך, אתה צריך לעשות ההפך ממה שעשה המלאק. מה עשה המלאק? ולא ירא אלוקים. אומרים חז"ל בספרי פרשת שבוע שעבר, שום תשים עליך מלך, אומרים הספרי, שתהא אמתו עליך. מטרת המלחמה מינוי מלך, שיהיה פחד מהמלך. אנחנו היום לא יודעים מה זה מלך ולא יודעים מה זה פחד ממלך. אבל כתוב בספר דניאל, בשעה שבחרו לנבוכדנצר משרתים, כתוב שם בפסוק, ברחו משרתים, היו ילדים אשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך.
בחרו ילדים שיש להם כוח לעמוד בהיכל, אומר רש"י, שהיו אונסים את עצמם מן הצחוק ומן השיחה ומן השינה ומפני אימת המלך, מעמידים את עצמם כשנצרכים לנקביהם. אתה יודע מה זה פחד מהמלך? לא מדברים ולא צוחקים ואין להם שינה לעיניהם ומתאפקים מהפחד של המלך. רבותיי, אמרו לי באנגליה יש שומרים של המלך והמלכה שם בארמון כמו פוקרים, מאמנים אותם, אתה יכול לעשות כל הפרצופים שבעולם, הם לא צוחקים, או שהם יודעים לנטרל את זה שלא להסתכל עליך, הם לא צוחקים, מאי מס המלך. אומרים חז"ל, נבוכדנצר כל שנות מלכותו, אומרת הגמרא מסכת שבת קוף ממתת, לא נמצא שחוק בפי כל בריאה, אחד לא צחק מהפחד של נבוכדנצר. בבית גם רעדו מהפחד ממנו. יש לנו מושג מה זה מלוכה? את הפחד מהקדוש ברוך הוא רצו המלך לעקור מן העולם. מה התשובה כנגדו? שום תשים עליך המלך, לך השם הממלכה, זו מלחמת המלך. כשתמלטי לכם כנגד הקרירות שהמלך עשו כנגד פחד מהקדוש ברוך הוא, אם תחזור לפחד מהקדוש ברוך הוא, שום תשים עליך המלך שיהיה אימתו עליך. רבותיי, מה אנחנו מבקש בעוד שבועיים? ובכן תן פחדך השם אלוקינו, נבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן פחד. למה? כי מלוכה זה פחד, ואם אתה לא מפחד מהקדוש ברוך הוא זה המולק. אתה רוצה לדעת למה נשמחה פרשת המלק לראש השנה? כי המלק הוא הפך המלוכה של הקדוש ברוך הוא. לך השם הממלכה זה מלחמת המלק, כי אם אתה רוצה להילחם כנגד המושג של המלך, אתה צריך להחדיר פחד בעבודת השם. כשאתה מפחד מהקדוש ברוך הוא, אתה שם עליו מלך. זה יסוד אחד. אבל יש יסוד נוסף. מהו יסוד הנוסף? ידוע לכולם שהמלך נקרא בלשון חז"ל בשם מקרה, אשר קרחה בדרך. כותב רש"י שלוש ביאורים למה זה המילה קרחה. אנחנו, מה זה המילה קרחה? הדבר ראשון, אומר רש"י, קרחה לשון מקרה, כך אומר רש"י. מה זה לשון מקרה? זה לא סתם לשון מקרה, ההוויה של המלק זה מקרה, זה המולק. מאיפה אנחנו יודעים? פסוק שמופיע במגילת אסתר, בשעה שהגיע ההתך למרדכי לשאול אותו למה הוא קרא את הבגדים, אומרת המגילה בפרק ד', ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לעבדם. אומר המדרש רבה, אסתר רבה במקום, כל אשר קראו אמר ההתך למרדכי, אמר מרדכי להתך, תגיד לאסתר, בן בנו של קראו בא עלינו, הגיע עלינו המן, הוא נכד של מי שקוראים לו קראו, שנאמר אשר קרחה בדרך. רבותיי, מה זה? מה זה בן בנו של קראו? מה זה היסוד הזה? רבותיי, בואו נסביר את הדברים בקצרה ממש. ידוע לכולם שיש הנהגה שנקראת הנהגת נס ויש הנהגה שנקראת הנהגת טבע. בהנהגת הטבע זה בדיוק אותו דבר כמו הנהגת הנס, רק שהקדוש ברוך הוא לא עושה את זה בגלוי, אלא זה נעשה בנסתר. אין הבדל בין טבע לבין נס. היינו ברמב"ן בסוף פרשת בו בהרחבה גדולה. המלך לא חלק על זה שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים. הוא ידע שהקדוש ברוך הוא הביא על המצרים במצרים 10 מכות. הוא גם ידע שהקדוש ברוך הוא קרא את ים סוף. הוא לא חולק על הניסים שהיו. הוא יודע שהיה ניסים. אבל מה קורה אחרי הנס? אחרי הניסים, אומרים המלק, הוציא הקדוש ברוך הוא את העם שלו במצרים, מעכשיו אין יותר ניסים. מעכשיו הקדוש ברוך הוא מוביל את העולם בהנהגה שנקראת בשם מקרה. מה שנקרא אירועים מתגלגלים. מה שיהיה יהיה. הקדוש ברוך הוא אחרי ששחרר את עם ישראל במצרים, מה שקורה קורה, הוא לא מתערב יותר מה נעשה כאן. ממילא אין לו השגחה על עם ישראל,
ממילא העולם איננו מושגח, ממילא הכל בטבע שנקרא מקרה. זה הנהגה, קרה. הכל קורה במקרה, הכל יקרה במקרה, הכל מקרה. לזה קוראים אשר ככה, אומר רש"י, לא שאין מקרה, זה עמלק. אנחנו יודעים שאין מושג שנקרא מקרה. אומרים לנו חז"ל, אין אדם זוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן נגזר עליו מלמעלה. אדם לא יכול להזיז אצבע אלמלא הקדוש ברוך הוא גזר שיזיז. אדם לא יכול לנשום נשימה אלמלא הקדוש ברוך הוא אמר שינשום. אדם לא יכול להרוויח לירה, שקל או דולר אם הקדוש ברוך הוא לא גזר שירוויח. ואם הוא ירוויח שלא על פי מה שנגזר, זה יצא ממנו. בטוב או בעוד יותר טוב. זה לא יישאר אצלו. כי הכל מתנהל על פי מה שהקדוש ברוך הוא קבע בעולם. אומר הרב דסלר, בביורו מכתב מאליהו, בחלק ד' עמוד 288, מגילת אסתר היא כל כולה מקרה. כל כולה. ברגע שנכנסו לבית המדרש, והודיעו, תשמע, המלך השתגע בגיע. מה קרה? הוא ביקש אתמול במשתה להביא את ושתי בלי בגדים. מה זה? קרה? המלך היה, איך אומרים, שטוי. אשתו גם הייתה חצי שטויה. יצא לו, איך אומרים, מה ההבדל בין משוגע לנורמלי? שהנורמלי יש לו מסננת והוא לא מוציא דברים החוצה. והמשוגע יש חור במסננת וגם מה שהוא חושב הוא מיד מוציא אותם. אז אחשוורוש השתגע. המסננת הורחב החור, ואמר, תביא אותה כמו שהיא. מה זה? קורה. זה שתלו אותה, מה זה? גם זה קורה. איך זה נעשה בלי משפט? בלי משפט? ככה תופסים מלכה למחרת, מורדים לה את הראש, אין עתירה לצו מנהלי, לא עוצרים אותה קודם לבדיקות, תשים בגץ משהו, תחנת ביניים, שום דבר לא, טק, על העץ. מה זה? קורה. יש מושג של צו מנהלי בשעת חירום, קורה. נו, זה שמחפשים שידוכים בכל מדינות אחשוורוש, ואת מי מצאו להביא לפני אחשוורוש? את אסתר. בת כמה הייתה הרבנית? בת כמה? 70, זה המינימום שכתוב בחז"ל. זאת ש70 מצאה חן בעיניו יותר מכל הבתולות, מה זה? קורה. שאתה תופס את כל מגילת אסתר, הכל קורה, הכל. ולכן לא מופיע שמו של הקדוש ברוך הוא, כותב הרב דסלר, מי ויהי בימי אחשוורוש עד הסוף. אין את השם של הקדוש ברוך הוא. אין. שמו לא מופיע. פעם אחת ברמז יבוא המלך והמן היום, וחוץ מזה כתוב בארי שכל מקום שכתוב המלך במגילה, בלי אחשוורוש הכוונה לקדוש ברוך הוא. שואל הרב דסלר, למה לא כתוב בפורש? ויאמר הקדוש ברוך הוא, למה המלך? אומר פשוט מאוד, כי מגילת אסתר זה מגילת הטבע שבאה לעקור את התיזה של עמלק. מה אומרת התיזה של עמלק? שהכל מקרה. הנה תיקח את כל המקרים ביחד, ותראה משנת 3 למולכו עד 12 למולכו, תראה איך כל המקרים האלה ביחד, איך הקדוש ברוך הוא נמצא. ביבוא המלך והמן היום אל המשתה, יש את הקדוש ברוך הוא בראשי תיבות. יבוא המלך והמן היום. נו, הכל במקרה. נו, הכל במקרה שהוא שתל את העצים בדיוק שנדדה שנתו של המלך, והמלך שואל, מי זה בדיוק עכשיו ב-2:30 בלילה? מה זה, נגמר השמיטה? שעכשיו בדיוק 2:30 בלילה הביאו גננים? מה קרה? בדיוק הגיע חרבונה, הכל מקרה. זה התזה של המלך. מה אנחנו נלחמים? אין מקרה. מלי שרב שמשון לפייל ירש כותב, מקרה זה ראשי תיבות, רק מהשם? זה המקרה, הכל מהקדוש ברוך הוא, אין מקרה. אשר כורחו, אומר רש"י, לא שאין מקרה. בנו של קרא הוא בא עלינו, זה המקרה שיש כאן. איך נלחמים כנגד זה? נלחמים כנגד זה בהמלכת הקדוש ברוך הוא בראש השנה. שהאדם ידע שאין שום דבר שעבר עליו בשנה האחרונה שלא קשור לראש השנה לפניה. רבותיי, אם אלה הדברים, נחזור לתחילת השיעור. בשעה שעם ישראל עבר את ים סוף,
עבר 10 ניסים במכות מצרים. הגיעו הולכים בדרך. אין עכשיו ניסים על טבעיים. אין קריאת ים סוף, אין מכת דם, אין מכת צפרדע. פתאום עם ישראל שואלים, תגיד, יש השם בקרבנו? הקדוש ברוך הוא נמצא? מה זאת אומרת נמצא? מאמן לא יורד לך? מה אתה שואל הוא נמצא? אלא מה? השכל הוא קטן. עם ישראל צריך לראות קריאת ים סוף כדי לדעת שהקדוש ברוך הוא נמצא. משל לאבא שלוקח את הבן שלו על הכתפיים, הוא אומר, תן לי זה, תן לי זה, כי את ים צוף, הכל בסדר. פתאום הם שואלים, תגיד, ראית את אבא שלי? מה זה ראית את אבא שלי? שמלתך לא בלתה מעליך, ורגליך לא בצקע. אתה ברוך השם, אוכל מן, נשפק באיברים. הקדוש ברוך הוא לא נמצא. מי את זרק אותו לכלב? אתה חושב שצריך ניסים? הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בטבע, בטבע עצמו מונח הנס. יש לך נס יותר גדול מזה? אם ככה למדנו את היסוד מה זה האנטי של עמלק. אם אלה הדברים נבין מה זה משקולות. למה נשמחה פרשת משקולות לפרשת עמלק? זה אותו יסוד. אם אדם יודע שמזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה, הוא לא יגנוב שקל. למה? הוא יודע אין לך בשביל מה לגנוב. כי מה ששלך תקבל בכל מצב. מה שלא שלך יצא ממך בכל מצב. אם הרווחת 20,000 שקל יותר ממה שאתה צריך, בשביל זה ברוך השם, כל רחוב רבי עקיבא מלא מרפאות שיניים עם שתלים, בלי כאבים, ביום אחד. ויוציאו לך 50,000 מהכיס בלי שתרגיש. בלי שתרגיש, ביום אחד. ביום אחד. כי אם לא מגיע לך, אז לא תקבל. ואם מגיע לך, תקבל. מה עושה גונב המשקולות? מה הוא עושה? אומר, ריבונו של עולם, אני רוצה לעזור לך. גזרת עליי בראש השנה, זה עדיין לא הגיע. אז אני אעזור לך. אם אני רמה במשקל, אני לא עושה שוד מזויה. אני גם לא נכנס לכיס. אני מה שנקרא, קוראים את זה בעברית, בקטנה. קצת משנה את המשקל, אז על כל קילו אני מרוויח עוד שקל. אני ברוך השם עוד 400 קילו ביום, עוד 400 שקל. כולו עדה, כמה זה? 2,500 שבוע, סירייה בחודש, ריבונו של עולם. עזרתי לך להזרים את הכסף בקלות. הוא מסתכל על זה אם אתה מאמין שמגיע לך עוד 10,000 שקל. יש בעיה לקדוש ברוך הוא לתת לך? אבל זה השכל המעוות של עמלק, שאומר שהקדוש ברוך הוא לא משגיח. אם אתה משגיח ואתה בטוח שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס מקרני רמים עד מצי קנים, ומה שמגיע לך תקבל, אז בשביל מה אתה גונב? אלא זה השכל המעוות של בני אדם, שהבחינה של עמלק נמצאת בהם. אומרת הגמרא מסכת ברכות, גנב הפומה דמחתרת, גנב עולה על המרזב בדרך להיכנס לבית של זקנה, עולה למעלה, יש לו תרסיס להרדמת זקנים, עומד על המרזב, ריבונו שלם, אני הולך להיכנס, היא רצון מלפני אבינו שבשמיים. שהזקנה תישן והמשטרה גם היא תישן. נו, ברוך השם, הוא מבקש מהקודם, הפומה דמחתרת, אומרת הגמרא, על פתח הגנבה שלו, הוא כבר הולך לפרוץ הדלת, נכנס מהמרפסת, הוא אומר, ריבונו של עולם, תן לעבוד, לגמור, בעזרת השם, בסיום העסק אני נותן תרומה, הכל בסדר. לא לדאוג. ריבונו, אם אתה מאמין שיש קודש ברוך הוא, אז בשביל מה אתה גונב? השתדלות צריך לעשות. השתדלות. תגיד, אתה נורמלי? אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא מברנד, שמה אתה עושה את זה? זה המולק! המולק אומר, אני אעזור לך, אין קדוש ברוך הוא, הכל מקרה. אם אדם משריש לעצמו, לך השם הממלכה, זה מלחמת המולק. אתה אומר, ריבונו של עולם, אין קרירות בעבודת השם. אין מקרה בעבודת השם. הכל קדוש ברוך הוא. הוא זה שזן ומפרנס, הוא זה שנותן לנו בריאות, הוא זה שנותן לנו פרנסה, הוא זה שנותן לנו חיים, הוא זה שנותן לנו שידוכים, הוא נותן לנו הכל, הכל מאיתו יתברך שמו. זה ההפך של עמלק שאומר, סילק הקדוש ברוך הוא השגחתו מן העולם, הוא מסר את העולם להנהגת המקרה. אם כולנו נתחזק בעניין, כמו שכתוב בפסוק, יהי חסדך השם עלינו, כאשר ייחלנו לך. כמה שאתה מייחל אל הקדוש ברוך הוא, ככה הקדוש ברוך הוא ישפיע עליך חסד. הכל תלוי כמה נהיה דבקים בו יתברך שמו.
יזכנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה כולנו בשבועות שנותרו לנו עד ראש השנה, להתחזק בעניין הזה, ובזכות זה נזכה בקורב ממש לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן ואמן.